מהו העסק שהקמת שנוסף לך הכי הרבה גאווה, ומה העסק שגורם לך להגשמה עצמית? איזו שאלה יפה. לא מדובר בעסק ספציפי, מדובר בתהליך היזמי. לחשוב על משהו, כרעיון, ואז רק באמצעות זמן ואנרגיה, להפוך אותו למציאות עבורי, זה פשוט מטורף, אין מילים כדי לתאר את הדבר הזה, ואחר כך לקחת את העסק הזה, ולשפר אותו, ולהצמיח אותו, ולעשות מלא טוב למלא אנשים, ולהפוך את העסק הזה למצטיין בתחומו, זה מספק, זה ממלא, זה מרגש, אין מילים, אני פשוט מכור לדבר הזה. אדם אחד שהיית רוצה לשבת איתו לקפה, לא משנה אם הוא חי או מת, סטיב ג'ובס נקודה. הייתי מת לפצח את דפוסי החשיבה שלו, שמביאים אותו לפתח מוצרים מהפכניים שפשוט משנים את העולם. מי הוא הסופר האהוב עליך, או האישיות האהובה? סטיב ג'ובס, ללא ספק. אני ממליץ לכם בחום לקרוא את הביוגרפיה שנכתבה בשיתוף פעולה איתו על ידי וולטר אייזקסון. לא קצרה, משהו באזור ה-600 עמודים למיטב זיכרוני, אבל מרתקת. אני נשאבתי לתוכה, אני מאוד נהניתי לקרוא על הסיפור של סטיב מילדות ועד בגרות, בדגש על המסע העסקי שהוא עבר והמאתגר יש לציין, עבורי הוא פשוט מעורר השראה.